מוריי ורבותיי, שלום וברכה. נשתדל היום לדבר על הפרשיות שאנחנו נקרא בשבת. ידוע שבארץ ישראל קוראים פרשת אמור, בחוץ לארץ קוראים פרשת קידושים. נשתדל בעזרת השם לעשות קישור בין שתי הפרשיות, אבל לפני שנדבר על הפרשה, נאמר כמה מילים בנוגע לימים שבהם אנחנו נמצאים היום, ולקשר אותם עם הפרשיות. אנחנו נמצאים היום בימי הספירה, ימי ספירת העומר. למה סופרים את העומר? זה כתוב בתורה, וספרתם לכם מחרות השבת, עד יום אביאכם מנחה חדשה, זאת אומרת עד יום שבועות. היום בעוונות אין בית המקדש, אנחנו עושים זכר לזה וסופרים כל יום את ספירת העומר. אבל בספירה בימים אלה יש דבר גם כן שכל אחד צריך לשים לב עליו, והוא העניין של האבילות על תלמידיו של רבי עקיבא. 24 אלף תלמידים שנפטרו בתקופה זו. חכמים אומרים תקופה זו ימים אלה ימי דין. אז ולכן קבעו כמה נהגות שכל אחד ואחד צריך להיזהר בהם. חוץ מזה, ידוע שעם ישראל לפני יציאתם ממצרים כתוב שהגיעו לממתת שערי טומאה, הגיעו לרמה שפלה מאוד, ולקראת קבלת התורה הם היו צריכים להתכונן לצאת מהטומאה ולהיכנס לשערי קדושה, עד שבמעמד הר סיני כתוב שהגיעו לדרגה של מלאכים. ואנחנו אומרים מעשה אבות סימן לבנים, כמו שאבותינו הקדושים בימים אלה התכוננו לקראת יום חשוב זה, אנחנו גם כן בעזרת השם נשתדל לעשות כמותם. חוץ מזה, חכמים אומרים מכיוון שהעניין הזה של פטירתם של התלמידים של רבי עקיבא היה קשור לעניין של בן אדם לחברו, גם כן כל אחד ואחד צריך לעבוד על זה. ולכן ידוע שבכל שבת בכל קהילות ישראל נוהגים לקרוא את פרקי אבות. פרקי אבות זה מסרים של החיים, מעשה אבות סימן לבנים, וגם כמו שאומרים שאל אביך ויגדך זה קניך ויומרו לך, אנחנו קוראים את זה ככה שכל אחד ואחד ילמד איך להתקדם בעבודת השם וגם כן בעניין שבין אדם לחברו. חוץ מזה, בהרבה קהילות במחה וערבית נהגו לקרוא כל מיני מדרשים. א', מכיוון שצריכים לחכות עד צאת הכוכבים כדי לספור את העומר, אבל גם כן לחזק את כל בני ישראל בנושא אהבת הזולת. ולכן יש כאלה שרגילים שהרב של הקהילה אחרי מנחה אומר דברי מוסר, מספרים סיפורים, ואנחנו נוהגים שבתקופה זו קוראים את פרקי משלי, משלי שלמה, יחכם מכל אדם. ואדם כשהוא קורא את הפרקים האלה הוא רואה כמה מסר יוצא משם. היום בחור צעיר אמר לי, מאיזה תענוג לקרוא ולשמוע את המאמרים שאמר שלמה המלך. אמר, אני מרגיש כאילו הוא מדבר איתי, אני רואה את זה בחיים שלי בכל דבר שאני עושה. ולכן צריכים להשתדל בעזרת השם להתקדם ולהתעניין, ובעזרת השם כמו שאומרים לפום צערה אגרה. פרשת שבוע, פרשת קידושים, מתחילה חדוש ברוך הוא דבר עם משה רבנו, דבר עם כל עדת בן ישראל, אומר להם דעו לכם בן ישראל קידושים, אתם קידושים בני ישראל. למה אתם קידושים? כי קדוש אני השם אלוהיכם. מכיוון שאני ריבון העולמים, אני קדוש, ואתם בני ישראל קיבלתם עליכם את התורה, צריכים לדעת שאתם גם כן קדושים. עד למה הוא מזהיר אותנו בזה? הוא אמר, מכיוון שאתה קדוש, אתה בן מלך, צריך לדעת שהנהגה שלך צריכה להיות שונה מכל באי העולם. אתה מיוחד. ובמה מתחילה הפרשה? פרשה מתחילה
איש אמו ואביו תראו, ותשבתו אותה תשמורו, אני השם אלוהיכם. מדבר על כיבוד אביהם, זה דבר ראשון, הכרת הטוב. צד שני מדבר על שמירת השבת, והפסוק גומר, למה השם דורש את זה, למה הוא מבקש? בגלל שאני השם לכם, אני האלוה של ריבון העולמים. חכמים אומרים, מפה רואה מסר חזק מאוד, שבעבודת השם צריכים לדעת. עבודת השם, נכון שכל מה שעושים צריך להיות לשם שמיים כלפי הקדוש ברוך הוא. אבל האדם צריך לדעת שבאותה מחתה, ביחד, אתה ודאי צריך לעבוד את השם, אבל גם כן צריכים להיזהר בעניין של בן אדם לחברו. כיבוד אב ואם זה עניין בן אדם לחברו, הורים שלך, אנחנו בני אדם. צד שני, שבתותיי תשמורו, זה בן אדם למקום. קדוש ברוך הוא אומר לנו, דעו לכם, מתי תגיעו למטרה? ברגע שאתם נזהרים בשני העניינים, גם בן אדם לחברו וגם בן אדם למקום. אז ממשיכה תורה ולתת לנו כל מיני מצוות, ובשלב מסוים התורה אומרת לנו, לא תשנא את אחיך בלבביך. אדם אסור לו לסנות את האח שלו אפילו בלב שלך. אתה לא עושה לו רע, אבל גם כן לחשוב רע עליו, לסנוע אותו בתוך תוכך, גם זה אסור. אל תשנא את חברך, אבל תוכיח אותו. תוכיח את עמיתך ולא תשא עליו חטא. אדם אסור לו, נכון שבדרך כלל אנחנו לפעמים רואים אנשים עושים דברים לא טובים, אנחנו אומרים, תשמע, כל אחד יעשה מה שנוח לו, מה אכפת לי? נכון? אדם, אם הוא רוצה להוכיח את השני, צריך להיות ברמה גם כן להוכיח. כשאתה מוכיח, צריך שהבן אדם ישמע אותך, ידע שכן, נכון שאתה, יש לך תפקיד הזה להוכיח. דוגמה, הורים מוכיחים את הילדים שלהם. אין ילד יכול להגיד להורים שלו, לא, מה אתם מדברים? מה אתם אומרים? אני רוצה לעשות מה שאני רוצה. בעוונות היום יש כאלה אומרים. אבל מה, ילד מבין שההורים זכותם להוכיח אותו, לתת לו פקודות. גם אדם אחראי, רב של קהילה, הוא אחראי על איזה מקום, מחנך, מלמד, הוא יש לו אחריות, הוא צריך להוכיח את אלה שהם הולכים בדרך שהוא מוסר להם. אז התורה אומרת לנו, הוכיח תוכיח את עמיתך ולא תשא עליהם חטא. תיזהר, אם אתה יש לך חובה להוכיח ואתה לא מוכיח, אז חס ושלום, אם הבן אדם חוטא, אתה גם כן קשור לחטא שהוא עושה. אבל מה שמפליא, שאנחנו רואים שהתורה מדברת, כאילו חוזרת עוד פעם על אותה מילה, הוכיח, תוכיח. למה לא לומר, תוכיח את עמיתך? אז על זה הגמרא מדברת ואומרת, למה הוכיח, תוכיח, להגיד לנו, אפילו עד 100 פעמים, כשאתה בא להוכיח מישהו, אל תגיד, אני אמרתי לו, יצאתי ידי חובה ונגמר הסיפור. לא, תחזור על זה עוד פעם, תחזור. הגמרא אומרת, עד שייתן לך סתירה. אם הוא נתן לך סתירה ואומר לך, תשמע, זה לא עניין שלך, אז אתה כבר, בוא נאמר, עשית את מה שצריך. אבל החכמים מסבירים דרך מוסר, אומרים, האמת, מה זה הוכיח תוכיח? האדם כשבא לתת הוכחה לשני, אז קודם כל, שאתה גם כן צריך להיות עצמך, שאתה גם כן נזהר בדברים. אל תבוא הרבה פעמים, בין השם, למה אתה עושה כך וכך? הורים אומרים לילדים שלהם, וההורים בעצמם לא נזהרים. מה אתה רוצה? הבן רואה אותך מתנהג בצורה לא יפה, לא, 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 לא מסודרת. אז הוא אומר, אם אבא שלי, המלך של הבית, הוא מתנהג בצורה זו, למה אני לא אתנהג ככה? והרבה פעמים אומרים את הילדים, אומרים, כן, אבא שלי עושה כך, אז הוא רוצה להתנהג. לא. אתה גם, אם אתה מחנך, צריך כבר שתהיה דוגמה אישית חיה, והמסר שלך יכול לעבור בלי בעיות. אבל יש עוד דבר, חכמים אומרים, תן הוכחות לדברים שאתה עושה. אתה לא תבוא לילד, תגידו, תשמע, בוא אני אוכל לך, אחד פלוס, ועוד אחד, שתיים, לא, אלא להסביר לו, כמו שרואים בספר שלמה המלך. שלמה המלך מתחיל את הספר שלו משלי, אומר משלי שלמה בן דוד. מה זה משלי שלמה בן דוד? הוא בלטת לנו משלים. כל מיני עניינים שקרו לו בחיים שלו. למה? אומרים על בן אדם, כשהוא שומע מוסר דרך משל, דרך סיפור, אתה מספר לו סיפור, אז אתה ממחיש לו את העניין. הוא בעצמו,
אחרי שהוא שומע את הסיפור, אתה תגידו, תגיד לי, איך אתה דן את העונה? הוא יותן לך דיון על הדבר לפי האמת. אז תגידו, תשמע, מה שקרה היום זה דומה לסיפור הזה. והוא כשרואה את זה, אז על המקום הוא נכנע, הוא ירצה להתקדם. וגם כן, כשאומרים דרך סיפור, הסיפור נשאר חקוק בראש, כל פעם נזכרים בסיפור, אז אנחנו נזהרים. אז אומרים, הוכיח, תוכיח, לפני שתתן את ההוכחה, אז קודם כל תשתדל להוכיח את הדברים. אין בדוגמה אישית שלך, אין בצורה גם כן שאתה אומר, ואין גם כן במסר, שמסר נקלט בקלות. שלמה המלך בספרו אומר, הוכח לעץ, לא, הוכח חכם ויאבקה, ואל תוכח לעץ ויסנאקה. כשאתה בא להוכיח בן אדם, אל תרד עליו, אל תבוא אליו, תגידו, רשע מרושע, מה עשית? אתה לא עלינו, אתה חסר שכל, אתה חס ושלום, חוץ מגבותכם, חיה רעה. אם אתה אומר לו, דבר איתו ככה, אתה חושב שהוא ישמע לך? מה פתאום? אתה כבר ירדת עליו, אתה כבר הרסת אותו, בכלל לא יסכים לשמוע אליך. מה תגיד לו? אוכי חכם, קודם כל דבר אותו בצורה שהוא ירגיש שאתה מכבד אותו. זה מה שרואים במשלי שלמה המלך לאין סוף. ביני שמע אמרי, תמיד משתמש בלשון ביני. דע לך, יש לי קשר איתך, אני קשור אליך, אני אוהב אתך. שמע ביני מוסר אביך ואל תטוש תורת אמך. לא אמר שמע ביני מוסר ראש הממשלה. הממשלה גם כן, יש חוקים ומשפטים. אבל מה? דבר איתו על אדם שהוא קרוב אליו. ברגע שאתה מקרב אותו אליך, אז הוא נכנע ויש לו חשק להתקדם. יש לו חשק לשמוע לכל הדברים שאתה מוסר לו. אבל אל תוכח לץ. אל תבוא לבן אדם תגיד לו לץ. אתה רשע, אתה לא מבין כלום, אתה לא יודע כלום, איזה, אתה מתנהג כמו חס ושלום, איזה עבריין. כבר בצורה שאתה מדבר, הוא כבר מתרחק ממך. לא צריך לקרב אותו, להביא אותו אליו. וזה מוסר השכל, רבותיי. אנחנו מדברים היום על העניין של איך למסור, איך לתת תוכחת. התוכחת צריכה, כמו שאומרים, הכנה. קורה לפעמים שמישהו עשה משהו לו עלינו, גרוע מאוד, אז על המקום צריך להבהיר לו שזה לא בסדר. אבל מה בדרך כלל צריכים להתכונן? והילד מבין, כשרואה את ההורים שלו מדברים אותו בצורה יפה ונעימה, ומחפשים את הטוב שלו, הוא מוכן לשמוע. צריך ללכת בהדרגות. בהדרגות, בעזרת השם, אנחנו נגיע לשלב. זה מה שאומר פרשתנו, הוכיח תוכיח עמיתך ואל תישא עליו חטא. זה מה שרואים גם כן בעניין בפרשת אמור. מה אומר? דבר בני ישראל ואמרת עליהם. ראשי על המקום אומר, למה דבר אמור לבני ישראל ואמרת עליהם? אמור ואמרת, תגיד אמור, למה שניים? אז הוא להזהיר הגדולים על הקטנים. כל גדול, כל הורה, כל מחנך, הוא צריך לדעת שיש לו אחריות כלפי הבנים שלו, כלפי התלמידים שלו, כלפי הציבור שלו. ואז אנחנו, כשאדם הוא יודע שיש לו אחריות על זה, צריך להתכונן. כל דבר ודבר שאנחנו באים לעשות אותו, לא עושים ספונטנית, מתכוננים לזה. איך, באיזה צורה להגיש את הדברים. גם כן לגבי חינוך, צריך ללך באותו כיוון. באמת אם נחשוב טוב, כל מה שאמרנו עכשיו, זה לא קשור רק לחינוך. גם עניין של שלום בית. קורה בעוונות, הרבה פעמים יש אי הבנה בין זוג. הרבה פעמים הסיבה של האי הבנה, זה הצורה שבה דיברנו. איך מסרנו, איך ביקשנו, איך דרשנו. ברגע שאנחנו מדברים בצורה לא הוגנת, וגם לא מדברים לפעמים, מעצבנת אותי, אז בכלל אין לי מה להגיד לה, אין לי מה לספר לה, או אין לי מה לדבר איתו, בן אדם לא מבין. אתה נותן לו על הראש, הוא נותן לך על הראש. אתה רוצה שזה יתקדם. לא, לא, צריכים להתכונן. לדעת בעזרת השם, שלמסור מסר זה דבר חשוב, אבל צריך שיהיה בצורה בעזרת השם, כמו שאומרים, נאה ומסודרת,
שהצד השני יקבל את זה בשמחה. יהיה רצון שחדשו ברוך הוא דבר קודש שמו, כמו שאמרנו בהתחלה, שאנחנו בימים שצריכים להתכונן בהם. כמה שיותר, אבותינו הקדושים הגיעו לרמה של מלאכים. אני אמרתי לו מתאים, אז זאת אומרת, הגיענו לרמה גבוהה. גם אנחנו בעזרת השם נשתדל כמה שיותר, השם יעזרנו על דבר קודש שמו, בעזרת השם שנזכה להתקדם ולקבל את התורה בשמחה וטובה, אמן, כן ירצון.